אני סגי מנחם, ואנחנו בסרטון חדש של פייר נייט את פרדי 4. Let's do it. יאללה, אפל. Running. This game. אם בא לכם לקרוא את זה, פשוט תעצרו את הסרטון. הנה הבית. Game. Continue on this. Night 2. ניסיתי לעשות סרטון, לא עבד לי, אבל אני רק אגיד לכם מה היה בו. בוא נתקפתי. ב-12 בלילה, לא הצלחתי לעבור את אחד בלילה. מה עובר לי על המחשב? אני... יש לי... היה. יש לי בעיה, אני אתחיל מחדש. מצטער על התקלה הטכנית. אני נגיע עם הטרנג לייד, אין לי את הג'אב סקר. נויט פוטו. מה, איך? איך כבר... סליחה! כלום. אוי, זה מפחיד. מה? כלום לא קרה! אוקיי. זהו. אני לא משחק יותר Five Nights at Freddy עד שיש לי מה לייקים. זהו. משחק Five Nights at Freddy עד שיש לי מה לייקים. אוי, תודה שצפיתם בפרק הזה. תנו לייק, קומנט, אין סאבסקרייב, ויאללה ביי.